אז עכשיו שאנחנו עדיין יושבים בסוכה. כי החג הסוכות הוא 7 ימים. כל יום טוב נגמר, אבל זה גם מועד, אנחנו עדיין יושבים בסוכה. אבל זה כמו כל ראשון, שני, שלישי, רגיל, אבל זה מועד. שבת. זאת אומרת שאומרים יעלה ויבוא, יש מוסף. שלם. מה רוצה שאני אצלם? שכולם נראו? שלום, אותנו את הסוכה. מנו תגיד. שלום פנינה, ככה זה אצלנו בסוכה, מה דעתך? נו תגידי. בסוכה, נו. שלום ברטה, שלום פנינה, ככה אצלנו בסוכה. אוכלים כאן, נהנים יום שני. ליל שני של חג הסוכות. ליל שני של חג הסוכות. שזה האושפיזין היום הוא? האושפיזין היום הוא יצחק אבינו. זה הכיסא של האושפיזין. והנה הכיסא של האושפיזין. והנה כל הכיסאים. כיסאים יפים, מנורות בצורת פירות, ואנחנו אוכלים סעודה חלבית. והנה, לנתנאל יש שפם. שפם לבן. תראי, אני אוכלת את מה שאני הכי אוהבת, לנגב. לנגב גבינה בלחם. ואני ונויה אוהבת את עוגת השוקולד שלה. כן. אני משוגעת עליה. על עוגת הגבינה. אני משוגעת עליה. תודה לך. תודה. ועכשיו תשמעו שיר. ושמחת בחגיך והיית אך שמח. ושמחת בחגיך והיית אך שמח. איזה יופי של שיר. איזה שיר אתם מכירים של סוכות? נו, תשאירי. שלומית בסוכה, מוארת ירוקה. שלומית בסוכה, שלום. ואין זו סתם סוכה, מוארת וירוקה. שלומית בסוכה, שלום. אני יודעת. סוכתי הסוכה, נהדרת ירוקה. לי. ירוקה? קצת יש ירוק פה. לי, רק, לי רק מחכה. סוכתי הסוכה, נהדרת ירוקה. לבנה. אבל יש קצת ירוק. נו, אבל כולה כמעט לבן. אז מה? סוכתי הסוכה, נהדרת ירוקה. לי, רק מחכה. מה אתם הכי אוהבות בחג הסוכות? לשבת בסוכה. לשבת בסוכה, הכי כיף. וליהנות בה, להסתובב בה. ובמיוחד, לאכול בה. נשארים לכם כל מיני סרטים. כנראה שתדעו מה עובר עלינו. אתם רוצות לדעת מה עובר עלינו? כמה אבל היה עכשיו נעים. נכון אבא? גודל לו השפם לבן. כמו חתלתול אחד. איך הוא מתלהב מהחורות, מהניצוצים. כן. הוא אוהב את הקישוטים, את המנורות בצורת פירות. אבל אחת כך מרשים. מנורות קטנות, אבל צריך להיזהר. אבא, תביא את זה רגע. ואם חם לכם בסוכה, אז תשתמשו במאוורר. כמו מה? כמו המאוורר הזה? כמו כל המאווררים. כמו כל המאווררים. זהירות זה מצלם? אני רוצה. אתם רוצים לראות את הקישוטים שלנו שהכנו השנה? הנה. אמא. זה של האושפיזין של נויה, וזה שלי על 7 המינים. והיונה? והיונה של נויה משנה שעברה. והנה
נקנה את השפן שלו. רגע, הוא עושה ביי ביי, ראית? הוא עושה ביי ביי למצלמה. תגיד שלום לברטה ולפנינה. הוא מסתכל. זאת הסוכה שלנו. היא מוארת. היא מאבא. מה אתכם על אבא? הוא הוריד את החולצה העיקרית, עכשיו הוא רק גופייה. רינה מאכל לא, אבל לא הולך אותך, תואקי. תוציא את האצבע שלך, שלא יפריע לך לזה, תוציא את האצבע. נו, מה זה? תצלם לי קדימה למעלה, מה זה? תלמי דברים מעניינים, תלמי את אותי. הנה אבא, שלום, שלום. עכשיו הוא אומר לכם שלום. לכם. זאת אמא. תזיזי רגע את הראש. זה תטוטי. הוא מכיר גם בגבה נהיה לו לבן. יש איזה פעם לבן. אמא אוכלת עכשיו מעדן. זאת הסוכה שלנו. היא ממש יפה. נכון? הנה, יש שם לראות בצורת פירות, פרחים, וקישוטים, ומנורות רגילות, ומנורות חדשות, ומנורות שאנחנו לא מכירים, והנה, מנורות בצורת פרחים יפים. אלו הפרצופים של קרין. אחד מהם נעלם. תראי להם את הכיסא. זה הכיסא של האושפיזין. יש עכשיו עליו תהילים ובד כזה. בד כזה. מה? תנ"ך. ואתם רואים? ואתן רואות? הוא מכוסה כולו בבד. במפה יפה ומכובדת בשביל האושפיזין. והנה הקול של אליהו הנביא. איזה קול של אליהו הנביא? מה אמרת? אנחנו בפסח? לא! של אליהו הנביא. הנה! הלאה. תביא, סליחה, נגמר, תודה רבה. תגידו להתראות, ביי ביי. נתנאל, תעשה ביי ביי. נתנאל. אנחנו מקווים שהיה לכם סרט נעים. תעשה ביי ביי, ילד טוב, ילד טוב. שיהיה לכם סרט נעים וחג סוכות שמח בשביל כל עם ישראל. אמן.